עברתי כאן 5 ימים של חוויה עוצמתית עם הרבה הרבה מנעד רגשות. אני חייבת לציין שערן בנה את התוכנית ואת 5 הימים האלה בצורה מאוד מקצועית ומאוד מענה. היא מגוונת מאוד, הרבה למידה, הורדת השכבות של כל אחד בקצב שלו, ופשוט מאוד המון כנות, אהבה, אכלה ואנשים מקסימים שבאו למצוא את האני הפנימי שלהם ואת החופש הפנימי שלהם כדי להיות יותר מאושרים באלף ויותר לקרון בחיי היום יום שלהם משמחה. ואני חושבת שזה אחת המתנות הכי הכי גדולות שכל אחד יכול לתת לעצמו, וככה למצוא גם את החופש שלו. בעלי שבא ביחד איתי, ואני חושבת שזו הייתה חוויה לזוג, חוויה מעצימה ומשותפת מדהימה. זו הייתה אחת המתנות הכי טובות שיכולתי לתת לו ליום הולדת. וכמובן שהרבה חוקים שקבעתי לעצמי ושינויים שאני רוצה לעשות עם עצמי בחיים על מנת להרגיש יותר טוב וכנה עם עצמי בחיי היום יום יבואו לידי ביטוי שמה.